נכנסת כמובן ברשותך, תילה, לחומרים מודיעיניים, וממרי עושים עבודה יוצאת מן הכלל, זה הזמן להגיד לכם את זה. אני יכולה לומר לך, לספר לך מהחוויה האישית שלי אפילו, שאבא שלי, כשהוא ברח מבגדד, ברח לאיראן, הוא היה שנתיים שם, הוא דיבר פרסית שוטפת, ודרך שם היה נתיב הברכה של יהודים לארץ. הייתה מחתרת שהוא היה פעיל בה, והם הבריחו יהודים לארץ. זאת אומרת שהייתה שם אחיזה יהודית, ואני זוכרת שגם חלק מיהודי עיראק, אפילו חלק ממשפחה די רחוקה שלי, אבל הם גרו שם באספהן ובטהרן, והם היו באים לבקר בארץ. אני זוכרת את זה ממש כילדה. כלומר, הציבור האיראני הוא... כן. רך לבב כלפי היהודים. אין, זה לא אין רק העניין, הציבור, התנגדות. אני מסכימה עם דוקטור סביון. איילת סביון. איילת סביון, שבאמת הנהייה היא, ולא רק זה, יש התרפקות על זיכרונות העבר מתקופת השאה האיראני, ואני יכולה להגיד לך שהיום, כשיושב הבן הגולה שלו, רזאף אלאווי, בוושינגטון, והוא חובר לכל מיני כוחות, והוא מנסה למצוא את הסדק במשטר האייתולות, הם אומרים שזה רק עניין של זמן. מי זה הם? האיראנים הגולים. באיראן או הגולים? לא, האיראנים הגולים, כי מה שקרה כשהייתה ההפגנה בתקופת אובמה, והם לא זכו ליד ותמיכה מהמערב, יש חשש שם מהמשטר הדכני הזה, כי בסך הכל הם הורגים בהם. הם לא מאפשרים לנשים להסיר את הרעלות כאקט של חופש. בהחלט יש שם משטר מאוד מאוד מדכא, ואנחנו, אני חושבת שזה עניין של זמן עד שהמשטר הזה בסוף יקרוס. שדוחקים אותם. כן, בוא נדבר על ביטחון וצבא, ומיליארדים שהולכים לטרור ולמימון ארגונים שהם בכלל לא באינטרס האיראני. והיום שמענו שמרוקו נתקע את היחסים עם איראן. נכון, שזה דרמטי ממש. המאבק הסוני-שי, מי שלא מבין, זה לא רק איראן נגד היהודים. זה מאבק איתנים בין הסונה לשיעה שהולך 1400 שנה לאחור. יפה, אז תראה, זה לא סוד שאיראן היא מעצמה, היא גם מעצמה טכנולוגית, היא מעצמה, היא בהחלט, לצערנו הרב, הסכם אפשר להם לקבל מיליארדים שהלכו להתעצמות ולתמיכה בארגוני טרור, ליצירת מיליציות שיעות, תמיכה בחיזבאללה, יש להם נגיעות, החות'ים בתימן, יש להם נגיעות בכל מקום, מערב הסהרה. אנחנו רואים את זה, זאת אומרת ש... במנגנון ביטחוני חזק. אנחנו מדברים על מדינה שהיא לא מדינה קיקיונית, היא מדינה עם מסורת, אומרים שם הרבה מאוד גם משהו שלא הזכרנו, יש מרקם של מיעוטים שגם הוא פוטנציאל נפיץ שם באיראן, האוכלוסייה היא לא הומוגנית, אבל העולם הסוני, למרות שהוא די מפורק היום לארגונים, כמו שאנחנו רואים את דאש ואת הארגונים האחרים, חמאס, ג'יהאד איסלאמי ועוד הרבה מאוד, אל שבאב, בוקו חראם, לא משנה כרגע, הוא לא הומוגני, ולכן המערב או אובמה חשב שאם הוא יאפשר לאיראן לעשות ההסכם עם איראן, איראן תהיה השוטר של העולם. אבל איראן היא הבעיה, היא לא תהיה השוטר של העולם. העולם הסוני ימשיך... היום כבר גם ברור שאובמה הוא היה בעיה לא קטנה. ואנחנו רואים שהחולשה של האמריקאים, גם על הסדק הזה נכנסו הרוסים, ואני מאמינה שגם הברית הזו בין האיראנים לבין הרוסים, באיזשהו שלב היא גם לא תחזיק מה. טוב, אז ברשותך, השאלה מתי זה יתהפך? אני סתם, אני מבקש מכם אימור, מתי כל העולם הערבי יתהפך על הפרסים? זאת השאלה הגדולה. קודם כל, העולם הערבי, אם הוא יכול היה להתהפך על הפרסים, הוא כבר היה מתהפך מזמן על הפרסים. אבל אנחנו יכולים להגיד אבל הוא לא יכול, את אומרת. אם הוא לא יכול כרגע, אנחנו רואים הישג מודיעיני מדהים בכל החשיפה שחשף ראש הממשלה לגבי איראן. אני חושבת שהזמן הקריטי יהיה האם ייפתח הסכם הגרעין, האם יהיו בו שינויים, האם ניסוג. אני חושבת שמה שהיה לא יהיה. זאת אומרת, גם הוא ישתנה. אגב, הם חוששים מזה איראנים?